שלום לכם, לילה טוב. אנחנו עם חדשות הלילה, מסכמים את כל מה שהיה חשוב ומעניין היום. מיד נתחיל, אבל לפני כן, כמה מילים על וירוס חדש ומסתורי שמגיע בעיקר מארצות הברית, אבל קיים גם באירופה, ומאיים להשתלט על ישראל. וירוס המכונה בפי מומחים ה-PC, או ביתר פירוט ה-Politically Correct. הוא גורם לאנשים שלא להביע את דעתם ולהתחמק מאמירת אמת. בגלל הווירוס הזה יש רבים למשל שלא מוכנים לדבר על כך שערבים מעורבים בתאונות דרכים הרבה יותר מהאחוז שלהם באוכלוסייה. מה הפתרון של אותם סובלים מ-PC? הם אומרים שיש יותר ערבים שנפגעים בתאונות דרכים. על ערבים נפגעים ולא פוגעים, הם מוכנים לדבר. בגלל הווירוס הזה שהולך ומחריף בארצות הברית, אסור לשאול למשל אדם למינו, כי זה עלול לפגוע בו או לבלבל אותו. ושלא תחשבו שזה רק שם, זה מגיע גם אלינו, כשבשירותים ציבוריים באוניברסיטה מסוימת למשל החליטו שלא לשים שלט שיפריד בין נשים לגברים, כי זה עלול לפגוע במי שלא רוצה לבחור. אם אתם רוצים לדעת לאן זה עוד עלול להידרדר, הנה הצצה למה שהיה השבוע בארצות הברית. We ask it in the name of the monotheistic God, Brahma, and God known by many names, by many different faiths. A man and a woman. בקרוב זה יגיע אלינו, אמן. A woman. ועכשיו לשאר חדשות היום, משרד הבריאות פרסם את נתוני תחלואת הקורונה העדכניים, ומהם עולה כי שיעור תוצאות החיוביות לבדיקות קורונה עומד על כמעט 7%. בישראל כ-50,000 חולים פעילים, 1,300 מאושפזים בבתי החולים. במערכת החינוך התפרצות התחלואה כמעט בלתי נשלטת, מעל 20% מהחולים הפעילים כיום הם הגיעו ממערכת החינוך, ובכל יום נסגרים עוד מוסדות חינוך. היום בישיבת הממשלה, השרים שטייניץ, ינקלביץ' ואחרים דיברו על צורך בסגר מיידי. שר הבריאות יולי אדלשטיין אמר שבמידה ולא ננקוט בצעדים הכי קשים, נגיע למצב שהיה באיטליה במרץ הקודם. וזה מה שאמר ראש הממשלה נתניהו בסוף ישיבת הממשלה. במקביל אני אכנס את הממשלה ב-48 שעות הקרובות כדי לקבל החלטה על הידוק הסגר במאמץ אחרון למיגור המגפה. בזכות מיליוני החיסונים וסגר קצר ומהודק, אנחנו נציל חיים רבים ונהיה הראשונים בעולם לפתוח את הכלכלה. למה לעכב את ההכרזה על סגר מהודק ב-48 שעות אם זה הכרחי? מוזר, מחר שוב ילכו ילדים לבתי הספר, ואנחנו נקווה לטוב ולבריאות. בפוליטיקה, מפלגות ימינה והתקווה החדשה של שר הודיעו על הסכם עודפים ביניהם, גם ישראל ביתנו ויש עתיד הודיעו על חתימה על הסכם עודפים, ואם מי תחתום מפלגת הליכוד על הסכם עודפים? לא ברור, לא כל כך נשארה מפלגה. בינתיים, ליברמן, שהוא וחבריו למפלגה נפגעים בכל פעם שאומרים להם שהם שונאים חרדים, אומר היום בגלי צהל את הדבר הבא, לא נתמוך במצב שבו דרי וליצמן יחליפו את נתניהו בגדעון סער. צריך להחליף שלטון לא רק את נתניהו, אלא גם אותם צריך להחליף. מעניין שוב וטו על חרדים בגוש השמאל מרכז. בעניין הבא, במהלך היום הותרו לפרסום פרטים מחקירתו בשבק של החשוד ברצח אסתר הורגן, זיכרונה לברכה, ביער ריחן בשומרון, המחבל, בן 40, בחר את המקום כחודש וחצי לפני הרצח. הוא הגיע לשם דרך פרצה בגדר, וארבעה חשודים סייעו לו להסתתר. הנה הדיווח של כתבנו לענייני צבא, קובי פינקלר. שירות הביטחון הכללי תיר לפרסם בשעה האחרונה על דבר זהותו של המחבל שרצח את אסתר הורגן, השם ייקום דמה. מדובר במחמד מרוך קבאה, כבן 40, תושב הכפר טורה אל ערבייה, סמוך לג'נין. הוא ריצה עונשי מאסר בעבר, יחד עמו נעצרו ארבעה נוספים החשודים כמי שסייעו לו להסתתר מכוחות הביטחון. במהלך חקירתו בשב"כ הוא מספר כי רצח אותה על רקע לאומני. הוא מספר כחודש וחצי לפני הרצח החלטתי להוציא על פועל פיגוע, הגעתי ליער, ראיתי יהודיה מסתובבת שם בצורה חופשית כאשר אין אנשים מלבדה, ואז רצחתי אותה בצורה קשה. במהלך הימים שלאחר הפיגוע הסתייע החשוד בקרוביו ובמכרים בכפר. בסופו של דבר חקירתו הובילה לכך שהוא הודה במעשה. בסיום החקירה הוא צפוי לעמוד לדין בבית המשפט הצבאי בשומרון.
כן, נקווה שיחמירו איתו את האנישה. עונש מוות עדיין לא מאושר לעשות גם לא בבתי הדין הצבאיים בארץ. מדינות המפרץ מסירות את החרם על קטר. בכיר בממשל האמריקני הודיע שסעודיה, איחוד האמירויות, בחריין וגם מצרים יחתמו מחר על הסכם להסרת המצור הדיפלומטי והכלכלי על נסיכות קטר. אותו מצור שאותו הטילו לפני 3.5 שנים בטענה שקטר תומכת בטרור. ההסכם הזה מצטרף להסכמי כינון היחסים בין ישראל לאמירויות, לבחריין, לסודן ולמרוקו. לפי הגורם האמריקני, ההסכם שגובש קובע שארבע המדינות יסירו את המצור, ובתמורה לכך קטר תמשוך את התביעות שהגישה בעניין המצור הזה. האם זה עוד הישג של טראמפ רגע לפני שהוא מפנה את הבית הלבן, או שמא חיזוק של מדינה תומכת טרור? תשפטו אתם. למה שקורה כאן, אנשי ההתיישבות הצעירה מחריפים את המאבק למען ההצעה הממשלתית להסדרת המאחזים, והיום הם פתחו בשביתת רעב, ממחה על כך שהסדרת המאחזים לא עולה להצבעה בממשלה, בזמן שבמקביל ראש הממשלה נתניהו תומך בניסיון להסדרת היישובים הבדואים בנגב כחלק מההסכם עם מנסור עבאס. הנה דברים שאמר היום יושב ראש מועצת יש"ע דוד אלחייני. אדוני ראש הממשלה, מצאת השבוע זמן ללכת לבקר את המתחסד המיליון, אבל לא מצאת את הזמן לקרוא למתיישבים של ההתיישבות הצעירה, אנשים מלח הארץ, לקרוא להם לבוא ולדבר איתם. עצוב מאוד שהגיענו למצב כזה שבו הנהגת ההתיישבות הצעירה עוברת למצב של שביתת רעב. מי שלא יתנהג ימין, שלא יצפה שיצביעו לו. וידיעה נחמדה לסיום החלק הזה, דוח של משרד הבריאות קובע שבחודשים נובמבר-דצמבר לא אותרו מקרי הידבקות בשפעת. זאת לעומת 500 מקרים של שפעת בתקופה המקבילה אשתקד. מעניין מה גרם לזה, אולי המסכות בכל זאת עושות משהו, או ששפעת כבר בעינינו לא נחשבת. עד כאן המבזק שלנו, ועכשיו נאמר שלום להלל ביטון רוזן. שלום, לילה טוב. לילה טוב. בוא נדבר על כמה עניינים פוליטיים מעניינים שקרו היום. קודם כל, הסכמי העודפים, ההסכמים של למשל ימינה עם גדעון סער, מה זה אומר, וגם מה קורה בתוך מפלגות הימין. כן, אז למעשה היום תקווה חדשה וכמובן ימינה חותמות על הסכם עודפים, ובמקביל גם יש עתיד וישראל ביתנו גם חותמות על הסכם עודפים, ולמעשה נוצר לנו איזושהי רביעייה של מפלגות שחותמת ביניהן הסכם עודפים, שהן למעשה מפלגות שכרגע, לפחות חוץ מבנט שככה עדיין מתנדד, מצהירות אנחנו רק לא נתניהו, וזה למעשה מנסה לשמור על הקולות בתוך אותו גוש. בדיוק, זה אומר שאף קול לא יזלוג בטעות למפלגה שתתמוך בנתניהו. חד וחלק, זה מה שכרגע מנסים לעשות. מוטב גם לזכור שלפני 3 שבועות אביגדור ליברמן הוציא מכתב לאותם ראשי סיעות, ואמר להם בואו ננסה לעשות איזשהו מהפך שלטוני, 4 המפלגות ביחד עם גנץ, כחול לבן, ננסה ככה לשנות את פני התמונה. אז באמת היום הם חותמות על הסכם עודפים, וזה כרגע משאיר את הליכוד באיזושהי נקודת בחירה, כי כרגע אם הליכוד רוצה לחתום הסכם עודפים, היא לא יכולה עם המפלגות החרדיות שתמיד חותמות אחת עם השנייה, ומה שנותר לה כרגע זה אולי לחתום עם מפלגה ערבית, או לא לחתום בכלל. מעניין. טוב, דיברת על הניסיון לאיחוד בשמאל, בינתיים עוד מפלגה צצלה, מפלגה של דני יתום, מי הולך להרכיב אותה? כן, אז להבנתנו דני יתום מנסה לעשות איזושהי מפלגת גמלאים עדכנית, הוא באמת ככה מנסה להרכיב איזושהי רשימה, שהיא ככה תכיל אנשים שעברו את גיל ה-70, ובאמת ינסו להציג את אוכלוסיית הגיל השלישי בצורה טובה יותר בכנסת ישראל. חשוב לציין שבפעם האחרונה, כאשר הזה קרה, הדבר הזה עוד בתחילת שנות ה-2000, מפלגת הגמלאים הביאה 9 מנדטים, בניגוד לכל סקר ובניגוד לכל הערכה. האמת שאנחנו עכשיו עסוקים הרבה בנושא של גמלאים,
כל משפחה חושבת יותר על גמלאים בתקופה הזאת של הקורונה, אולי זה באמת ייתן להם איזושהי דחיפה. חד וחלק, בניגוד לפרופסור ירון זליחה שמנסה לעשות מפלגת כלכלנים, בניגוד לאופר שלח שמנסה להמציא את הגלגל, בניגוד למפלגת העבודה שמנסה להחיות את עצמה מחדש, אם יש איזושהי תכנות כרגע פוליטית, זה ללא ספק האוכלוסייה של הגיל השלישי, שהיא מהווה עדיין בין 10% ל-20% מאוכלוסיית מדינת ישראל, וללא ספק יש שם פוטנציאל מנדטורי, אם באמת הם יצליחו להביא איזשהו מנדט או איזשהו מצע מעודק לציבור. בוא נדבר על מה שקורה במפלגות שנחשבות, המפלגות שמימין לנתניהו, אבל אנחנו רואים שזה לא בדיוק זה. יש את בנט והימין החדש, יש את סמוטריץ' עם האיחוד הלאומי, ויש את הרב רפי פרץ עם הבית היהודי. זה כמו רק לא ביבי, כל אחד אומר על השני רק לא איתו ורק לא איתו. בסופו של דבר, סיכויי ההצלחה שלהם ללכת בנפרד הם כמובן אפסיים, והם יצטרכו להתאחד. מה קורה שם? אז ככה, אנחנו יכולים להגיד שבשיחות סגורות, במפלגת ימינה על כלל המפלגות שבה, גם האיחוד הלאומי וגם הימין החדש, אומרים, אנחנו נמליץ על נפתלי בנט להיות ראש הממשלה הבא, אבל אנחנו יודעים שבסופו של יום אנחנו נצטרך לתמוך בממשלה שעומד בראשה בנימין נתניהו, כל עוד באמת לגוש הימין הישן יהיו 61 מנדטים. עכשיו, כאן בדיוק יש את הפילוג ואת המחלוקת בין סמוטריץ' לבין נפתלי בנט. נפתלי בנט אומר, אני מבחינתי, הדיפולט זה להקים ממשלה מבלי נתניהו, שכנראה גדעון סער יעמוד בראשה, מבלי מרץ ומבלי המפלגות הערביות. עכשיו, סמוטריץ' אומר לא. הדיפולט מבחינתי זה למצות כל אפשרות להקים את גוש הימין הישן, לאחר שנוציא מנתניהו את המיטב. תיק הביטחון, תיק המשפטים, תיק התחבורה, כל מה שהיה לנו בעבר ואף יותר. אז כרגע אנחנו יכולים לדווח שסמוטריץ' כרגע שם את כל הקלפים פתוחים בפניו של נפתלי בנט ואומר לו, אם אתה זורם איתי בגישה פלוס, נותן לי לפחות 30% מהעשירייה הראשונה במפלגת ימינה, אני איתך. אם לא ככה בחצי איום, אני אלך בכל הכוח להקים מפלגה ציונות דתית, ואני אנסה לעשות מה שעשיתי במועד א'. הימין החדש נותרו בחוץ, והבית היהודי והאיחוד הלאומי היו בתוך כנסת ישראל. מעניין כמה פעמים עוד נראה את הסרט הזה של עוד חודש. של כל המפלגות הציונות הדתית. לא דיברנו על הבית היהודי, לכאורה המפלגה עם הכי הרבה בייס בשטח, סניפים, רכזים, מפלגה שיודעת איך לעבוד מצד אחד, מצד שני היא די התמוססה. כן, היא די התמוססה, ובאמת על הדבר... למשל, המנכ״ל ניר אורבך הולך לחבור, להביא את המפלגה הזאת לחבירה עם בנט, על חשבון הרב רפי פרץ, כמו השמועות או הידיעות שראיתי. כן, אז באמת יש איזשהם ניסיונות לשכנע את הרב רפי פרץ בסופו של דבר כן להתמודד בבחירות הבאות, גם אם לא בראש המפלגה, באיזשהו מקום, זה מקום שני. כרגע, לפי מה שאנחנו מבינים, סמוטריץ' מבחינתו, עם רפי פרץ הסיפור גמור, אבל אם רפי פרץ יזוז הצידה וניר אורבך או מישהו אחר יתפוס את מקומו, בהחלט זה איזושהי אפשרות לשיתוף פעולה. גם בנט מבין שבקולות הציונות הדתית תמונים הרבה מאוד מנדטים, והוא כן מנסה להיות המפלגה שתייצג אותם, כרגע לא ממש בהצלחה. ובסופו של דבר, אם כבר נגעת במוסדות ובפעילים ובכל הגופים, אז מפלגת העבודה חשוב להגיד, עדיין לא אמרה את המילה האחרונה. כי בסופו של דבר, למפלגת העבודה יש מוסדות ויש את התשתיות, לפחות כמו שיש למפלגת הליכוד, ואם הם ירצו להתניע וימצאו איזשהו מישהו שיעמוד בראשם בחודש הקרוב, בהחלט הם יהיו איזשהו שובר שוויון, יצליחו לגרוע קולות מסער, יצליחו ודאי ממרץ ומכחול לבן, ובטח לפיד. למי יש את הסיכוי הכי טוב שם? כרגע אנחנו מבינים שמרב מיכאלי בוודאות רוצה להתמודד, גם דינה דיין, מי שמכיר אותה, רוצה להתמודד, שמולי, אמיר פרץ, כל מיני נוספים מהשמאל הישראלי, סתיו שפיר, עדיין יכולים להיכנס למשחק, אבל בסופו של דבר מפלגת העבודה עדיין לא אמרה את המילה האחרונה שלה. הלל ביטון רוזן, תודה רבה, שיהיה לך לילה טוב. לילה טוב.
אנחנו מיד נהיה גם עם פרשנים וגם עם מנכ״ל ארגון פעמונים עם השאלות שאתם שאלתם אותו, איך מתארגנים בקורונה מבחינת ההכנסות וההוצאות המשפחתיות. יהיה לנו גם פסוקו של יום בסוף התוכנית הזו, פרסומות ומיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו איתנו שני אורחים, אריק בלומברג, יועץ תקשורת, לילה טוב לך, ולילה טוב לארי גילהר, יועץ אסטרטגי. לילה טוב. לילה טוב. אנחנו נפתח בחשיפה של ראל סגל בעניין חקירת מותו של אהוביה סנדק, זיכרונו לברכה. מכתב בעיניי שצריך באמת לזעזע את אמות הסיפים של סגן ראש מחש, משה סעדה, שמדבר על כשלים חמורים בחקירה של ההתנגשות שהביאה למותו של אהוביה. מיד אנחנו נראה חלקים מהמכתב, אבל אתם ודאי כבר נחשפתם לזה. מה אתם חושבים? נתחיל בך, אריק. קודם כל, פרשה מאוד מאוד בעייתית. בכלל, כל הנושא הזה הוא טרגי מאוד. מתחילת הסיפור הזה, מהנושא של זריקת האבנים עצמם שכבר נעשתה, שלא תחת סיכון של השוטרים עצמם. ובכלל, אם אנחנו עושים איזשהו זום אאוט לגבי הסיפור הזה של משטרה שחוקרת את עצמה, או בכלל כל גוף שמעוניין לחקור את עצמו, גם אם אנחנו עושים איזשהו ספליט שלוקחים את החוקרים ומעבירים אותם לימר אחר ומאשירים את מחש עצמו, זה לא באמת עובר את העין הציבורית, זה גורם לפגיעה מאוד קשה בתדמית של המשטרה, של גורמי אכיפת החוק. כן, אנחנו אבל מדברים פה באמת על דבר שהוא כתוב. סגן ראש מחש אומר שבסופו של דבר יש טיוח, שהניסיון הוא לא להגיע לחקר האמת, אלא להגן על השוטרים שהיו מעורבים. בעיניי זה ממש, באמת מאוד מאוד חמור. ארי, מה אתה אומר? לא רק שאומר את זה, אומר את זה... רגע, יש לנו בעיה, יש פה אריק וארי. אז עכשיו ארי בלי עקוף. כן, ארי. תראי, אז יש פה סיפור טרגי שהוא באמת בלתי נתפס ומכמה כיוונים. האספקט הראשון זה קודם כל שהוא פשוט לא מדובר, זאת אומרת כמעט לא מדברים עליו, למעט עכשיו ושוב התחקיר של ראל סגל הערב בערוץ 20, שמביא עוד נופך באמת בלתי נתפס לתוך הסיפור הזה. שתיים, אנחנו רואים את הזעם האדיר שבא לידי ביטוי מדי ערב ברחובות, אנחנו רואים המוני בני נוער יוצאים, ואנחנו לא כל כך רואים את נבחרי הציבור מובילים את הדבר הזה, אמנם ראינו כאלה שהגיעו בהחלט לנחם אבלים, אבל בצלאל סמוטריץ' שככה מתייחס לזה באופן עקבי, אבל מעבר לזה אנחנו לא רואים יותר מדי. הערב לדוגמה היה, הערב או אתמול נדמה לי, היה שם דווקא יושב ראש סיעת יהדות התורה יצחק פינדרוס, פוליטיקאי חדש. כן, צריך גם להגיד שהשר אוחנה היה וביקר, שמבחינתו זה נכון, באמת להגיע למקום מאוד מאוד כואב. אני לא רוצה שנתמקד בזה, כי זה בעיניי יותר עניין של, נקרא לזה, היחד סביב זה, או איך כל אחד מתייחס לזה כלפי חוץ, אבל באופן מהותי ועמוק, אני חושבת שיש כאן בעיה אמיתית של המשטרה. לא רק איך מתייחסים אחר כך, לא רק איך מתייחסים למפגינים, אלא בעיה אמיתית של המשטרה. בואו נראה רגע קטע מאותו מכתב. לא התייחסת כלל לכשלי החקירה שפירטתי בהרחבה בפנייתי, חרף שתי פניות המדגישות את מחדלי החקירה אשר ברור כי פוגעים קשות בעצם חקירת מותו של הקטין ובאמון הציבור. לא התייחסת לעובדה לפי העצורים טוענים בחקירתם במשטרה שעות בודדות לאחר האירוע על הריגת חברם ואלימות נגדם. כך למשל טען אחד העצורים בחקירתו במשטרה, הכל שקרים ורצחו את חבר שלי ונתנו לנו מכות רצח בניגוד לחוק. כן, זה המכתב למומי למברג, אריק אימקוף. מה, איך אתה רואה את המכתב הזה?
תשמעי, זה רק חלק מסדרה מאוד ארוכה של בעיות שאנחנו רואים מול ימ"ר שי, אנחנו כבר מגיעים לזה לפני עשור וחצי בתקופת עמונה, ושרשרת של אירועים שהולכת ונמשכת. מספיק להסתכל על המספרים, כן, בצורה הפשוטה ביותר. אם אנחנו לוקחים את המקרים, מקרי החקירה כנגד המגזר היהודי, בין 2016 ל-2018, אנחנו מגיעים למעל 330 תיקים, תיקי חקירה, וכשאנחנו מסתכלים לעומת זאת על המצב מול הערבים, אנחנו מדברים באותן שלוש שנים על 5 תיקים בלבד. כן, וזה... זה ברור, זה מפני שהמשטרה, משטרת שי, אפילו לא במנדט שלה, בעצם לאכוף עבירות פליליות בקרב הפלסטינים. משטרת שי נולדה בעקבות הסכמי אוסלו כמין משטרה שאמורה להגן על ההסכמים האלה ועל הערבים מפני היהודים. ככה היא נולדה. עם הזמן היא לקחה לעצמה עוד תפקידים, ואני חושבת שבאמת זה מעלה הרבה מאוד שאלות, וזה גם מעלה שאלות על מחש. הרבה פעמים תלונות כנגד שוטרים נסגרות מחוסר עניין לציבור. ארי, משפט אחרון שלך בעניין הזה, ונעבור לדבר הבא. מסתבר שהשאלה הזו כבר עולה 19 שנה, וגם היום, אחרי הסיפור של, של, של הנער, עדיין שום דבר לא באמת נראה שהולך לקרות. כן. טוב, אנחנו עכשיו למשפט ראש הממשלה. כתב האישום תוקן, האם הוא גם התמוטט? בואו נראה דברים שאומר היום עורך דינו של ראש הממשלה. יש בו זה אישוש למה שטענו לאורך כל הדרך. בוואלה, בתקופה של 4 שנים, פורסמו בערך 10,000 כתבות בעניינו של ראש הממשלה, רובן שליליות, אתם יכולים לראות את זה. מתוך הכתבות האלו, המדינה מדברת על 315 מקרים, כשיש מעורבות של נתניהו, לא מסביר לנו מהי בכלל אותה מעורבות, ב-150 מקרים. מעורבות ישירה, מעורבות שלו באופן אישי, יש בסך הכל ב-10 מקרים, 4 שנים, 10 מקרים, כלומר פעם אחת בחצי שנה, זו מעורבות ישירה של ראש הממשלה. ה-140 מקרים האחרים שראש הממשלה היה מודע להם, אלו מקרי דוברות. פשוט פעולות בסיסיות, שגרתיות, רגילות של דוברות. כלום ושום דבר. כן, ארי גילר, אנחנו מכירים יחסי עיתונאים עם פוליטיקאים. בעיניך המספרים האלה שעולים בעצם ממוטטים את התיק? אני חושב שמה שאנחנו עדים לו לאורך התהליך הזה, זה שבעצם מיום ליום או מאירוע לאירוע אנחנו מאבדים את שאריות האמון של מי שהחזיק בהם כלפי המערכת הזאת. ואנחנו רואים איך כתב האישום הזה הולך ונמוג כל פעם בצורה אחרת. אני מודה שקצת מה שנקרא מלכתחילה לא התרגשתי כשראיתי, אתה יודע, את רצון של ראש הממשלה או מי מטעמו לשנות כותרות או לבקש כותרות, זה משהו שהוא, אתה יודע, הכי מוכר וחלק מתוך המשחק הזה, אבל מה שבעצם מעניין פה זה שאנחנו בעצם, המסלול ההתנגשות הזה שבו בסופו של דבר תצטרך להגיע להכרעה, הוא הולך ונבנה היטב, ולכל מה שנקרא המאמינים בחפותו של נתניהו, אז המשחק הזה מתקדם לפחות עד עכשיו, זה נראה שהוא כל פעם הולך ומתקדם יפה לטובתם, עם פרטים חדשים ומעניינים. כמובן שמה שמעניין זה האם מישהו קיבל תמורה בעד לשינוי הכותרות או דברים מהסוג הזה. אריק בלומברג, בתור מי שהרבה פעמים לצורך העניין נקרא לזה מוכר האייטמים ויודע איך זה עובד, הסחר מחר הזה של מי שהמסוקרים והסוקרים הוא קורה כל הזמן, נכון? קורה כל הזמן, קורה גם בכל מיני אינטרסים כלכליים וכאלה ואחרים. אנחנו מכירים את הסיפורים שראינו לפני כמה שנים בתקופה של יש עתיד, לכל הנושא של קייטנות החופש הגדול וכל הסיפור שהיה עם ידיעות. בוודאי שזה דבר שהוא עניין שבשגרה, אף אחד לא מתרגש מזה, אבל אני רוצה כן לקחת תחנה אחת קודם לגבי העניין בכלל של הפרוצדורה. כן. המשפטית, יושבת שם סוללה של עורכי דין מטעם הפרקליטות, ואנחנו רואים פעם אחרי פעם בעיות בכל נושא ניהול סדרי הדין, בצורה שבה מוגש כתב האישום, שינויים על ימין ועל שמאל, ואני שואל את עצמי,
הרי אם אתה היום כאזרח פשוט מגיע לבית המשפט, לדיני משפחה, ויש לך איזושהי בעיה פרוצדורלית הכי קטנה, אז באים ופוסלים אותך, או שאתה צריך לבוא ולהגיש את כל, את כל כתב האישום לך מחדש וכו'. ופה אנחנו מסתכלים פה על, על אחד המשפטים באמת היותר משמעותיים שהיו במדינת ישראל, שיש לו באמת השלכות מרחיקות לכת על כל כך הרבה ציבורים, כן. ואנחנו שוב פעם רואים את, את הדברים האלה נופלים בתוך עצמם, בצורה שבה הדברים מוגשים, כן. בצורה שבה בסופו של דבר כל הנושא המהותי מקבל משנה תוקף לעומת מה שקורה בנושא הפורמלי. כן, מעניין מאוד, כן, וגם מעניין באמת עם כל הדברים האלה, גם הפרוצדורליים וגם התוכניים, האם הם בסופו של דבר ימוטטו את התיקים האלה, ונתניהו עם המשפט לא היה כלום כי אין כלום בסופו של דבר יצא כשידוע על העליונה. בינתיים אנחנו רואים שבית המשפט דווקא די מקשיב לו ולא עושה חיים קלים לפרקליטות. בואו נסיים עם הנושא האחרון שלנו, וזה הסגר. נדמה שכולם מבינים שצריך עכשיו סגר, ואם לא עכשיו ומתי, כלומר התחלואה באמת משתוללת. ואף על פי כן ראש הממשלה נתניהו יוצא היום ישיבת ממשלה ואומר, אני אכנס את הממשלה שוב בתוך 48 שעות ונבחן את זה שוב. מה קורה? למה הם כל כך מתקשים להחליט את ההחלטה הנכונה, ארי? אני חושב שהתשובות ברורות, זאת אומרת, אנחנו מגלים מחירים חדשים לסוף עונה. תראי, אנחנו כחול לבן ידיים חלק מהממשלה הזאת, עם הממשלה הפריטטית הזאת, עם סמכויות מלאות. ומה שאנחנו רואים כרגע זה בעצם איזשהו ניסיון להקשות על הממשלה, בעצם לא לתת לנתניהו את הסגר האחרון שבעצם מסתנחרן עם החיסונים, ואז הוא יוכל לפתוח את המדינה לאחר הבחירות. ואני מוכרח להודות שזאת אומרת, העיבוד, ההתפרקות הזאת של כחול לבן לכל עבר, ומה שקורה מהם, ההתפזרות הזאת, מביאה סיעים חדשים של סוף עונה והתנהגות של, במקרה הזה אנחנו ראינו את ועדת חינוך שמסרבת בעצם לאשר את סגירת בתי הספר ומתנגדת בעצם להחלטה שהולה מה שנקרא מהקולות המקצועיים של משרד הבריאות, אלה שאנחנו מקבלים את דבריהם כקודש פנימה, ובכל זאת במקרה הזה זה פשוט לא מעניין, מחירים חדשים של סוף עונה, אין דרך אחרת להגדיר את זה. כן, על חשבוננו, מה שנקרא, אריק? מי, אנחנו רואים פה אינטרסנטים, אינטרסים פוליטיים אחד אחרי השני, כולם נמצאים בממשלת מעבר, הציבור כבר מזמן איבד את האמון בהחלטות שמתקבלות. אבל לפי האינטרסים הפוליטיים, יש רצון להראות שנלחמים בקורונה. איזה אינטרס יש להשאיר פתוח? תראה, את יודעת, אנחנו נמצאים כרגע בקילומטר ה-101 לפני מערכת הבחירות, ובנימין נתניהו לא רוצה לבוא ולסמן עוד כמה אנשים שסיימו את חייהם ברגע האחרון, ואנחנו נמצאים עמוק בתוך המערכת הפוליטית הזאת, ולדברים האלה יש משמעות, וכמובן שתוכל לקחת את כל הפרשנויות האוטומטיות האלה לכאן ולכאן, יש הרבה מאוד היבטים פוליטיים ואינטרסנטיים שכן עומדים מאחורי ההחלטה הזו, אני מעריך, אני לא נמצא כרגע, ואני נבחר את הדברים בשביל להגיד לך, אבל אי אפשר להתעלם מהעננה הגדולה שנמצאת מאחורי המליאה, שבה כל החלטה שמתקבלת יש בה איזשהו אינטרס ליום שאחרי, ביום שאחרי נמצא כבר מעבר לפינה. כן, ובאמת אני חושבת שהדבר שעלה מכל הנושאים שדיברנו עליהם זה היעדר אמון של הציבור במערכות שאמורות להגן עליו, להוביל אותו, ובסופו של דבר נדמה לי שבכל הנושאים שדיברנו עליהם, בסופו של דבר האזרחים צריכים לקחת אחריות על עצמם, בעיקר בנושא של הקורונה, החליטו שאין סגר, בואו נחליט שאנחנו אחראים מספיק, ואנחנו לא שולחים את הילדים לבית הספר, ואנחנו מונעים את ההדבקה הבאה, עד יעבור זעם, לא? מה דעתכם? ארי? אני בעד, בואו נקראתם שלא מקימים מפלגה חדשה, לפחות עד יום שישי בבוקר. אריק? אני
אני תמיד בעד יוזמות, מה שנקרא, בעד לקיחת אחריות, ובכלל זה, את יודעת, בעידן הזה שבו הפוליטיקה אין ערך כמעט, אצל חלק גדול מהשחקנים אין ערך למילה, אז למי שמתעניין וכדומה, אז אין דרך פשוט אלא לעקוב כדי, מה שנקרא, להבין מי מבלף ומי לא. כן. לקיחת אחריות אמרנו, חלילה לא לקיחת החוק לידיים. תודה רבה לשניכם, אריק בלומבר, ארי גילהר, תודה שהייתם איתנו ושיהיה לכם לילה מצוין. לילה טוב, תודה. לילה טוב. אנחנו לפרסומות ומיד אחר כך, איך אפשר לחסוך כסף בזמן הקורונה? האם כדאי לקנות דירה בתקופה כזאת ומה עושים עצמאים? יהיה איתנו מנכ"ל פעמונים, כבר חוזרים. חזרנו אליכם, אנחנו עכשיו עם הפינה שלנו, הכה את המומחה, ואיתנו עכשיו דוד קוכמייסטר, מנכ"ל ארגון פעמונים, שלום. שלום, ערב טוב. אני מתארת לעצמי שחשבת למה הזמנו אותך. אנחנו בתקופה כלכלית קשה, גם מי שרגיל שיש הכנסות קבועות, צריך להסתכל ולחשב מסלול מחדש. אתם בפעמונים, ארגון שמסייע למשפחות להתנהל כלכלית, מרגישים את ה... קורונה באופן משמעותי? בהחלט, כן. מרגישים באופן משמעותי, מרגישים בעיקר שכשהמקרים שבאים אלינו הם מקרים קשים יותר. משפחות שנמצאות בתוך תהליך ליווי, הם משפחות שבאופן טבעי הרגישו איזשהו אתגר כלכלי קודם לכן, ולכן הם פנו לפעמונים כדי שנעזור להם. וכשהקורונה פגשה אותם, היא פגשה אותם בנקודת הזמן הפחות טובה להם, ולכן המקרה הוא יותר קשה. יש גם הרבה פניות של משפחות שאולי אף פעם לא חשבו שהם יפנו לפעמונים ומצאו את עצמם צריכים לעשות את זה. יש משפחות של למשל יועצים בפעמונים שפתאום אומרים אוי ואבוי אנחנו בעצמנו לא יודעים מה לעשות? זה פחות. משפחות שהם יועצים בפעמונים כבר יודעים את התהליכים הנכונים כיצד לנהל את התקציב שלהם. אבל למעשה, ממה שאנחנו מודאגים בפעמונים יותר, זה מאלו שלא פונים אלינו. כי להערכתנו, משבר הקורונה משאיר כבר היום פגועים, והם יחושו בזה בעתיד, כשחלק מתוכניות הסיוע הממשלתיות יפסיקו, או כשהקורונה תחלוף והם ימצאו את עצמם ללא מקום עבודה. ואנחנו חושבים בפעמונים שאם הם... יחשבו על זה נכון היום, וכבר היום יפנו אלינו, כן. או לגורמים אחרים, הם יוכלו להגיע למצב יותר טוב כן. בעתיד. כן, סוף מעשה במחשבה תחילה. בוא נשמע את ה... יש לנו כמה אנשים שאמרנו להם כבר שאתה צפוי להגיע, והנה הם עם השאלות אליך. השאלה הראשונה, בבקשה. ערב טוב, שמי רויטל מפתח תקווה, ומה שאותי מעניין לשאול... זה לגבי משכנתאות, בעיתונות מפרסמים שיש מציאות נדלן, ואומרים שהמשכנתאות השתנו לטובה. האם כדאי לקנות עכשיו דירה? ערב טוב לך. שאלה נכונה תמיד, במיוחד ביום הזה, ואנחנו בפעמונים רוצים להגיד שני דברים בנושא הזה. הדבר הראשון, לא להתפתות כשיש הצעות שנראות כמציאות. הצעה שהיא מציאה, היא באמת יכולה להיות מציעה, וזה שווה לעשות אותה, אבל לפעמים לא. לכן אנחנו בפעמונים, יש לנו מין משפט כזה, סלוגן, לא צורכים אם לא צריכים. והדין הזה תקף גם לעניין המשכנתא. זה גם תקף לגבי ילדים. ילדים, לא צורכים אם לא צריכים. כן, צורכים בחף או בחטא, זה אפשר גם את הדבר הזה לומר. אבל מה שנגיד קונקרטית לעניין משכנתא, שמשכנתא יכולה לקדם משפחה ולייצר לה נכס, וזה דבר טוב מאוד, ומצד שני יכולה להמיס עליה עול חוב שהיא לא תהיה בשלה אליו, וזה יהיה גרוע מאוד. ולכן המודל שפעמונים מציע, לפני שאני נכנס לדיוקים בתוך המשכנתא, זה לבנות את התמונה הכללית קודם כל, מה התקציב שלי, מה תוכנית החיים שלי, לאן אני רוצה ללכת, למה אני זקוק לכסף, ואם בתוך המבנה הזה... יש לנו גם מקום להחזר של משכנתא, אז שווה לשקול את זה קדימה. אוקיי, לא להתלהב מהדיבורים על כך שעכשיו המשכנתאות הן בזול יותר, לבדוק את זה טוב. טוב, בוא נראה את השאלה השנייה, הנה.
שלום, אני שם מסדרות, והשאלה שלי היא כזאת. מה אתה מציע למי ששכיר הוא בחלט לעשות, והאם לחכות עד שיעבור הזעם או לחפש עבודה חדשה? זו שאלה טובה, כמו כל השאלות שאתם שואלים הערב. האם לחפש עבודה חדשה זה מאוד תלוי בהערכה שלך את מצב השוק בתחום העיסוק שלך. אין ספק שהחיים אחרי הקורונה יהיו שונים מהמצב שלנו היום. אם את חשה שהמצב הזה עשוי להיות קבוע ומתמשך, ויכול להיות שהתחום שאת מתעסקת בו הוא יעלה ממפת התעסוקה, שווה לבחון בהחלט הסבה מקצועית, במיוחד בימים האלה כשהממשלה פונה בתוכניות מאוד אטרקטיביות להסבה מקצועית. מצד שני, צריכים גם לדעת שהקורונה היא תקופה זמנית. בהחלט יכול להיות של עוד חודש, חודשיים, חיסונים, המצב יהיה יותר טוב. לא צריך לחפש ולהתייאש. יש תקווה. צריך לראות איך אנחנו נערכים לזה ואיך אנחנו בונים את הדברים המשלימים לזה. כן. וכאמור, בפעמונים מלווים, יש לנו כ-3,000 מלווים בארץ, בכל המגזרים, בכל המקומות. יש לנו כ-200 יועצים שמוכנים לייעץ בכל מיני תחומים. וזה הזמן בהתלבטות כזאת או בהתלבטויות אחרות לבוא לפעמונים. יש תקווה. יש תקווה. אנחנו לשאלה הבאה של מי? שלום, קוראים לי לילה, אני מתל אביב. לאור משבר הקורונה ועקב הירידה בהכנסות, הבנק מציע הלוואה. יש לי קופות גמל וקרנות השתלמות. האם מומלץ לפרוע אותם או דווקא כן לקחת הלוואה מהבנק? גם זאת היא שאלה שאנחנו פוגשים אותה בפעמונים אצל הרבה משפחות. וגם כאן השאלה היא תשובה שתלויה בהערכה הכללית של המצב. הלוואה של הבנק יש לה עלויות. התוכניות שיש לך, יש להן תועלות. צריך להשוות, האם מה שהבנק מציע הוא יותר זול ממה שאת מרוויחה, שווה לקחת הלוואה. אם מה שהבנק מציע הוא יותר יקר ממה שאת מקבלת בחיסכון, שווה הרבה פעמים לפרוע את החיסכון. הדברים דורשים ייעוץ. יש פתרונות, יש הערכות לדברים האלה, כדאי להתייעץ בדבר. יפה. אני חושבת שהכל זה לא להיחפז. זה הדבר הראשון שעולה מכל לא השאלות. לא להיחפז, לבנות נכון, לראות איך התקציב החודשי שלנו מכיל הכנסות והוצאות ואיתו לעבוד. יאללה, לשאלה הבאה. אלן דודי, שמי ינון חדד מסדרות. רציתי לשאול מה היית ממליץ לעצמאים לעשות בזמן הסגר השלישי. עצמאים, אין ספק שבתקופה הזאת של הקורונה, במיוחד עצמאים קטנים, הם נחבלו הכי קשה, אבל גם יש להם את הסיכוי לצאת מהתחום הזה די טוב. תוכניות הסיוע הן לא מספקות, כפי שאנחנו שומעים. מצד שני, זאת הזדמנות טובה מאוד בזמן שהעסק טיפה מועט, או לפעמים סגור, בשביל לבדוק האם ניהלנו את העסק הזה נכון בתקופה שלפני הקורונה? האם ההוצאות שלנו היו מחויבות? האם עשינו את כל מאמצי השיווק הנכונים? האם אנחנו ערוכים ליום שאחרי? אם חלילה אתה מגיע למסקנה שהעסק שלך לא יהיה לו קיום אחרי הקורונה, זה הזמן לחשב מסלול מחדש. אבל אם אתה חושב שלעסק שלך יש פוטנציאל ואתה עדיין רוצה להיערך אליו, זה הזמן לבדוק את התוכניות שלך ולהתכונן אליהם. וכמובן בפעמונים, גם באתר פעמונים, אפשר למצוא הרבה מאוד טיפים נקודתיים שיכולים לסייע איך להיערך, מה לבדוק, איך לחשוב. מה נאחל לסיום? קודם כל תודה רבה. בבקשה. נאחל לעצמנו בריאות טובה, וכמו שהיו אומרים הסבים במשפחה, קצת ירוקים לא יזיק, אז באמת להתנהל בשום שכל, ואתם נמצאים כדי לסייע למתלבטים. ולדעת תמיד שיש תקווה. לפעמונים יש, ברוך השם, כ-75% הצלחה במשפחות שפונות אליהם, ואנחנו בהחלט מוכנים להעמיד את זה לרשות הקהל הרחב. יש תקווה לא להתייאש. דוד קוכמייסטר, תודה רבה שהיית איתנו. בבקשה, ערב טוב. אנחנו לקראת סיום, רוצים לסיים עם פסוקו של יום, לשלוח אתכם ללילה עם משהו לחשוב עליו, אם תרצו סיפור לפני השינה, ומצטרף אלינו עכשיו דוקטור דוד ביטון, המכללה האקדמית קריית אונו, קולנה, שלום לך.
שלום וברכה, לילה טוב. לילה טוב. אז אנחנו רוצים לסיים את היום הזה לא עם קורונה ולא עם צרות, קצת להרים את הרוח. מה תיתן לנו? אז שלחתי לכם את הפסוק מהנביא עובדיה, שבעצם כל הספר זה הפטרה של פרשת וישלח, ובפסוק נאמר, וגלו תחל הזה לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת, וגלו את ירושלים אשר בספרד ירשו את ערי הנגב. למה הבאת את הפסוק הזה? אז אני עד גיל 50 התלבטתי בשאלה הזהותית חלוצית של ההורים שלי, של המייסדים של ירוחם, של המייסדים של עיירות הפיתוח בנגב. והדביקו להם כל מיני שמות, חלוצים בעל כורחם, חלוצים בפועל, חלוצים בדמעה, אבל זה לא היה הדבר, זה היה תמיד עם תוספות. ופתאום כשקראתי את הפסוק הזה, כן, בואו נראה אותו תוך כדי, כדי שנלמד אותו, כן? ביחד. ואז שאלתי את עצמי, בשבת הראשונה שסבא שלי ואבא שלי קוראים את הפסוק הזה בהפטרת וישלח, מה עובר להם בראש? כן, הם שבאים ממרוקו, משפחת ביטון, המקורות שלה בספרד, בקורדובה, ואז הם מגיעים למרוקו, מגורשים למרוקו, ועולים לארץ, ושמים אותם בנגב. אני חושב שהפסוק הזה בעצם יוצר שני דברים מבחינתי. אחד, יש פה גם אשכנזים וגם צרפת, צרפת וספרד פה זה לא צרפת וספרד שאנחנו מכירים, למרות שפירוש עוזיאל ורשי כבר מייחסים את זה לצרפת וספרד של ימינו, אבל מבחינת התודעה שלהם, הנה, אנחנו באים לצפון ולדרום, ויש לנו ייעוד, והייעוד הזה בעצם ניישב את הנגב ולפתח אותו. מקסים, כל כך כל כך יפה. אתה תושב ירוחם, לא אמרתי. נכון. זה מאוד חשוב כדי להבין. כן, אז נחזור לסוף של הפסוק, שאני לא רואה אותו עכשיו, הוא נעלם לי. הנה, וגלות החל הזה לבני ישראל אשר כנענים עד צרפת, וגלות ירושלים אשר בספרד, ירשו את מה? את ערי הנגב. יפה. כן, תשלים במשפט. אז אני אומר שמבחינת התודעה שלהם, ובעצם זאת התודעה שאני, בעקבות הפסוק הזה, הוא סיפר לי את הסיפור. הנה, כן. ההורים שלך הרגישו שהם לא סתם באו לנגב, לא זרקו אותם, הם פה כי הנביא עובדיה צפה את עתידם. וזה הגאולה. דוקטור דוד ביטון, תודה רבה לך. בירוחם, ערי הנגב. לילה טוב. ולילה טוב גם לכם. תודה שהייתם איתנו. נהיה כאן גם מחר בשעה 11 להתראות.